תשובה. אין, למזלך הגדול, אין לזה תשובה. בזכות זה שאין לזה תשובה, בזכות זה, זה, אתה אף פעם לא יכול לסיים את זה. זה כמו שאתה אומר, תכניס אותי לפארק ששועים שאין לו סוף. אז נכנסת לפארק ששועים שאין לו סוף. אבל אם אתה רוצה לנוח, מה עושים? אתה פשוט יוצא החוצה, אתה אומר, עזור, בוא נשתמש. בוא שתחיל, נוכל לארטיק, נוכל גלידה, נדבר איתך, נעשה איזה משהו, כאילו, סתם. לא, אני מתכוון להגיד שאתה עכשיו נמצא בפארק ששועים שאין לו סוף. כל המציאות הזאת, כל המחשבות שלך, זה פארק ששועים שאין לו סוף. כן. כי אתה תמיד יכול, כי אף פעם אין סוף, אתה אף פעם לא יכול להבין איך זה עובד, עד הסוף. ואתה תמיד יכול להתפלא איך זה, איך זה, איך זה יכול להיות, זה הרי לא הגיוני, לא הגיוני, לא הגיוני. אבל אם אתה אומר, עזוב, התעייפתי, מה עכשיו נדפקתי, מה אני בפארק ששועים שאין לו סוף? אז אתה אומר, אוקיי, אם התעייפת, אז תקשיב, תזכור שזה אחד, ואז קיבלת את המנגנון. עכשיו אתה חוזר עוד פעם ללופ. בסדר, אתה מה שקורה פה. אנחנו מזדהים כל הזמן עם החלק של המפרדות. יותר. למה? ככה אני שומע, מקשיב. זה כמו לשאול למה יש נפרדות. אתה שואל למה אתה מזדהה עם הנפרדות? כן, דקה כשאתה מדבר, כשאני שומע אותך מדבר, אני אומר, כל הזמן אומר, כאילו, אני. מי אני או מי אומר אני? אתה, לא, כאילו, אני איך שאני מבין אותך, כאילו, אתה אומר, אז תהיה קיים, כן, אתה מדבר עלינו, אז תהיה קיים, אז תרגיש, ואז תחווה, ואז אתה... למה אתה כל הזמן מזהה אותי עם הנפרדות? וזה כל המרגיש, חווה, קיים, מתרגש. אז מי אתה רוצה שאני אזהה אותך? אני מנסה להסביר לך שאתה גם עוד מאוד פרספקטיבה. לא, אבל זהו, שאתה לא נותן לי את... אני לא שומע שאני גם. לא, אתה אומר לי, אתה כזה, אתה רוצה, אבל נכון שאתה רוצה להתרגש כל הזמן? אני אמרתי, זה הוא אמר. לא. אתה רוצה את חוויית התחדשות, אתה רוצה... שלמות, לא שאתה רוצה. שלמות, לא משנה. אבל למה אתה מזהה אותי רק עם הנפרדות? מי מזהה? אני אסביר לך, כי ההוא שרוצה זה רק ההוא שבנפרדות. אתה אומר, למה כשאני מדבר איתך, אני כאילו מדבר רק על ההוא שבנפרדות. כי ההוא שבאחדות לא שאל שום שאלה. הצד שלך שבאחדות לא אומר אני רוצה להגיע לאחדות, לא אומר אני רוצה שלמות, לא אומר אני רוצה התחדשות, הוא לא אומר כלום. אבל אני גם כן כרגע גם הוא, נכון? נכון, אבל הוא טוב לו עכשיו. כבר עכשיו? התפלאת פעם למה אתה לא רוצה ללכת עד הסוף? כי כרגע כבר טוב לך. מה הבנת? שאלת את עצמך פעם, למה אני לא יושב עד הסוף? למה אני לא זה? אתה יודע למה? כי מצד האמת לא טוב לך עכשיו. יש בתוכך חלק שטוב לו עכשיו. טוב לו בכל הברדק הזה. טוב לו, אומר איזה כיף, וואלה, פה, טוב. לא, רגע, עוד פעם אני לא מבין אותך. אתה לא יכול להגיד טוב לו בכל הברדק הזה, כי הוא לא חווה את הברדק הזה. כי הוא באחדות. החיבור של שניהם ביחד זה... אוקיי, אז הוא לא יודע שיש את הברדק הזה, בסדר? כן. אבל תראה, מהצד שהוא לא יודע שיש את הברדק הזה, הוא לא יודע. מהצד, מהצד שני... עוד פעם, אתה אומר, הוא לא יודע. למה אתה אומר, הוא? כשאתה רוצה... כאילו, אתה מדבר עליי, וכשאתה רוצה לדבר על אחדות, אתה אומר, הוא... טוב, בוא נגיד אחר. אתה. למה? כשאתה רוצה, אתה מדבר ככה. אל תעשה טובה, אל תתפס לי למילים. לא, אני רק אומר לך, אני לא יודע. אני הבנתי לי קודם שאני מורכב משני חלקים, שכל ואין שכל. אני אומר ככה, אם אני מורכב משני חלקים, אם אני מורכב משני חלקים... אתה כרגע שני חלקים, אתה כרגע שני דברים. כרגע שני דברים. שני חלקים, לא טוב? שני דברים, בסדר, שני דברים. אני כרגע שני דברים. אני דבר אחד שהוא שכל ודבר אחד שהוא לא שכל. אם אתה רוצה, אפשר להגיד דבר אחד שהוא אחדות. אתה ישות, אתה ישות. שהיא גם חובה אחדות וגם חובה נפרדות. כי להגיד חובה אחדות זה קצת בעיה. נכון, אני מסכים. כי אם אני חובה אחדות זה כבר לא אחדות. אין לי את המילים, אבל נגיד, בינתיים, שכל, אין שכל, אחדות, נפרדות, משהו צריך להגיד. אז אני שני דברים. אז כשאתה מדבר, אני מבין ממך שאתה כל הזמן מזהה אותי. אני מדבר על החלק שלך שנמצא בנפרדות, נכון? אני לא אף פעם לא מדבר על אושר באחדות. אושר באחדות הוא לא יכול להבין כלום? לא, הוא לא צריך. חלק, יש בתוכך חלק. שהוא לא נמצא פה, הוא מבחינתו טוב לו פה, טוב לו שם, הוא הורה לו פה, רע לו שם, שאתה דבר. אז תעצור, מה אמרת, תקשיב, אתה אומר, יש בתוכך חלק, זאת אומרת שיש משהו שאני יותר, יש בתוכי חלק. אל תתפס לו בתוכך, זה תמיד בדימויים. למה אני קורא לזה בתוכך? זה כאילו פנימי בתוכך. כי מבחינתך הוא מוסתר, כי אם אתה זה הנפרדות, אז מצד הנפרדות אתה הסתרת אותו, לכן הוא בתוכך. הוא לא אומר בתוכך. אתה בתוך חלק, אתה כרגע נמצא בתוך, אתה החלק שנמצא בתוך הישות שלא אכפת למה קורה. זה לא באמת בתוכך. בתוך הכוונה, כשאני מדבר עם הנפרדות, והנפרדות כאילו מסתירה את האחדות, אז בדימוי הזה אנחנו רואים זה בתוכך. כאילו אם תסתכל עמוק, תגלה אותו, אבל הוא לא באמת בתוכך, אולי אתה בתוכו. אולי לידך. אולי לידך, מקביל אליך, אחד איתך. כן.
כן. בדימוי, אם אתה הנפרדות, ואנחנו מדברים על האחדות כעל משהו נפרד ממך, והנפרדות מסתירה את האחדות, זאת אומרת שהאחדות, אין שכל, הוא כאילו בתוכך, הוא כאילו מוסתר, עטוף. הבתוכך הכוונה מוסתר מאחורי המנגנון שלך. האחדות מפרידה, הנפרדות מסתירה את האחדות? נפרדות מסתירה את האחדות? כן, כן, כן. למה אתה לא אומר שהנפרדות היא נפרדות והאחדות זה אחדות? למה היא מסתירה את האחדות? כשאתה בחוויה של נפרדות, אתה בעצם... אפשר להגיד הפוך. אתה כמו תודעה, תקשיב, אתה תודעה... אפשר להגיד הפוך גם, אפשר להגיד שהאחדות מסתירה את הנפרדות? אפשר להגיד הרבה דברים. אולי. מהצד שיש הבדל ביניהם, אתה יכול להגיד את מה שאמרת. נכון? מהצד שיש הבדל ביניהם, אז הוא מסתיר אותו, הוא מסתיר אותו, נכון? אבל שניהם נפרדות, כי אם הוא מסתיר או מסתיר, עכשיו תסתכל. אתה כרגע שתי ישויות. ישות אחת ש... אני יכול להגיד שאני כאילו נמצא בשתי מדים, כאילו? אתה יכול, אבל למה להגיד נמצא? בשני אתה לא נמצא. אבל זה כאילו, פתאום, זה כאילו אחד שהוא מתחלק לשתיים, כאילו... תראו, אני רוצה להגיד לכם משהו. אני הבנתי משהו פה, ואני לא יודע איך להסביר. בקיצור, מה שאני הצלחתי להבין, שאני לא מזדהה. כאילו, אני יכול להזדהות ולשחק את המשחק, ואם אני רוצה אני יכול ללכת אחורה, ולא קרה שום דבר. אם אני רוצה אני יכול ללכת למשחק. אני רק יש לי רק בעיה אחת עם הניסוחים שלך, שאתה אומר, אני יכול ללכת אחורה, זה כאילו עדיין אתה עושה את זה באופן אקטיבי ומוגדר. לא, יש לי כאילו, יש לי גמישות, כאילו. יש גמישות, כן, יש גמישות. יש גמישות, זה משהו, כאילו. מה אתה תגיד לי? לא, זאת אומרת, אני יכול ללכת, כאילו אני יוזם את הפעולה. זאת אומרת, למה אני מתכוון? אנחנו פה עכשיו באינטראקציה. זה גם ממשי לי, וזה גם כאילו... אבל מה יש באינטראקציה הזאת שונה מאינטראקציה, נגיד, של לראות טלוויזיה? לדוגמה, מה ההבדל? שזה מסקרן? אני אגיד לא, אבל אני אסביר, אני רוצה לחדד. כי האינטראקציה הזאת היא יותר, יותר קרובה לתפר שבינך לבין האין שכל, שבינך לבין הקצה. יש מלא אינטראקציות בעולם, מלא אינטראקציות. אבל מה שמייחד את האינטראקציה הזאת, שהיא יותר מעוררת בתוכך את ההתבוננות על מה שיש מחוץ עליך. עכשיו תסתכל, אני רוצה לסביר משהו. זה כמו נגיד לגבי נושא של אלוהים. האם יש אלוהים? בוא נגיד שיש אלוהים. אבל אלוהים זה לא מישהו. כשאני אומר יש אלוהים, אני בעצם מתכוון להגיד, תדע לך שאין הבדל בין מה שיש למה שאין. זה הכוונה יש אלוהים. אז למה אתה קורא לזה יש? מה זה אלוהים? זה לא שום דבר, זה רק הבנה. כאילו כשאני אומר שאתה קיים כאחדות, או יש לו בתוכך עוד רובד, זה לא באמת משהו שקיים. אני בעצם אומר לך, תבין שאין הבדל בין יש לאין. כאילו זה לא שזה משהו שישנו. כאילו בדימוי אנחנו מדברים, הנה יש פה ויש פה. אבל נגיד שאנחנו אומרים יש אלוהים, זה לא הכוונה יש מישהו שהוא אלוהים. יש אלוהים הכוונה, תדע לך שאין הבדל בין יש לאין. אז האין הבדל בין יש לאין הזה, מה נקרא לו? שיש חוויה כזאת? לא, תדע לך שאין הבדל בין יש לאין. מה אתה רוצה? לזה קוראים אלוהים. זה הבנה כזאת? לא, אני אומר כאילו, כשאתה מבין את זה, אז אתה בעצם חווה משהו שהוא אלוהים. זה מה שאני אומר לך, שאת חוויה, אתה לא, זאת לא חוויה. אפשר לקרוא לזה שכל, אני עוד פעם, אני לא רוצה להגדיר את זה, אני רק מנסה להסביר, אני רק מנסה להסביר. איך אתה מתלבש כאילו לקרוא לזה מסתורים? כי אתה לא יכול לתפוס אותו בכלל, כאילו, הוא מסקרן אותך, אתה לא יכול להיחס בכלום, אבל הוא עושה משהו. תקשיב, אם אתה, בוא נחדד את מה שאמרת, אם אתה לדוגמה רואה את התמונה, אומר, אני מבין את התמונה, אין בשום מסתורים, מה בעצם קורה? אתה חווה את הצמצום. אבל אם היית אומר, התמונה הזאת אני לא מבין אותה בכלל, אז גם לא היית חווה שום דבר. אבל אם אתה אומר, אני מבין שיש פה תמונה, אבל אני גם מבין שלא יכול להיות שיש פה תמונה. עכשיו תסתכלו, בפועל החוויה הזאת היא מלובשת בהרבה דברים. אבל בוא נסכם את העניין הספציפי הזה. אתה שאלת בהתחלה איך אפשר להגיע להתחדשות. התשובה היא שככל שאתה צולל יותר פנימה, זה כמו נגיד בים, שאם אתה צולל, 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 הכל נראה אותו דבר. אבל אם אתה עכשיו מעמיק עוד איזה כמה קילומטר למטה, אתה פתאום מגלה עולם חדש. בעלי חיים חדשים, דגים חדשים, דברים שלא ידעת אפילו שקיימים, אמרת מה זאת אומרת. עכשיו, אם אתה בים, ואם אתה בים, ואתה מסתכל לעומק, אתה אומר, עזוב, זה הכל עד הקרקעית, אתה אומר, עד הקרקעית זה אותו דבר. אבל אם אתה מעמיק, אתה פתאום מגלה דברים חדשים. עכשיו, תסתכלו, נגיד, בוא נגיד לדבר על כדור הארץ. נגיד שאתה יוצא מכדור הארץ, אתה מתחיל לנסוע. אתה רואה כוכב, ועוד כוכב, ועוד כוכב, ועוד כוכב, עד שאתה יוצא ממערכת השמש שלנו.
אבל אז, עד שאתה פוגש את הכוכב הבא, אתה עובר הרבה מאוד... מה? כי יוצא מהגלקסיה שלנו, עובר גלקסיה... לא, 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 בתוך מערכת השמש שלה. נגיד שעכשיו יצאת מכדור הארץ, עכשיו אתה פה בכדור הארץ, אתה אומר, הנה שמש. אתה נוסע לשמש, יש לך חלל, אבל אתה אומר, הנה, אני תכף מגיע לשמש. סיימת עם השמש, יצאת ממערכת השמש שלנו, עכשיו, עד שתגיע לכוכב הבא, אולי אני לא מדייק בזה, אבל בעיקרון יש לך ספייס כל כך ענק, שאתה יכול לנסוע בו מאות שנות אור, אלפי שנות אור, מיליוני שנות אור, ואתה משוכנע שאין פה כלום. אתה אומר, תקשיב, אין, נגמר, זהו. אתה אומר, אני כבר 100 מיליון שנה, טריליונים קילומטרים, אני כבר נוסע פה, לא ראיתי, לא פגשתי נפש חיה. אז פתאום, אתה כזה, לא, אתה פתאום רואה כזה פתאום אבק. אז אתה פתאום רואה איזה כוכב, ועוד משהו. מה, אתה אומר, מה, איך זה יכול להיות? אבל כאילו, כי אני בא להגיד שכאילו, אתה בטוח שאין כלום, ומאחור יש המון, דברים שלא ראית. ואז אתה מסתכל עוד יותר רחוק, אתה אומר, רגע, יש אין סוף כאלה. תבין, את כל הגלקסיות, את כל הסיפור, תבין? עכשיו, מה שאני בא להגיד, שבשכל של הבן אדם, הוא אומר, מה שאני מבין, זה מה שאני מבין, זהו. אבל אם אתה צולל פנימה לעומק, אתה גם לא רוצה שום דבר חדש. אבל אם אתה צולל עוד, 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 אז פתאום נפתחות לך העיניים. אני שואל, בואו, איך אני כאילו עושה צלילה לעומק? כאילו, מה עכשיו, מה? עם הקישון, עם השאלה. איך, למה? שאלות, שאלות. מה זה כוס? מה היא אומרת לי? מה המשמעות שלך? בוא נגיד לך... אני אסביר לך למה קשה לך לשאול... לא, בוא נעשה את זה... כן, אני כאילו... קשה לי כאילו... בוא נעשה הפסקה ונמשיך.